רבותיי, לדעת, יעקב אבינו עליו השלום לימד אותנו, אני מפחד על הפסד של מצווה ואפילו של הידור מצווה בנקודה הכי קטנה. כי מי שיש לו ערך לכסף, מי שיש לו ערך לממון, יש לו ערך לדבר גדול, הוא לא אומר, תשמע, אין דבר כזה. ויאבק איש עמו עד עלות השחר, יעקב אבינו לא עוזב, בוא הנה, מלחמה עד הסוף, אני לא אתן לך לקחת כלום. הוא רצה לפגוע בתורה, כלום אתה לא תקבל, מלחמה עד הסוף. מי אתה נלחם, עם הלך? אם הלך, אם מה שאתה רוצה, מי שיבוא, אני לא אתן לו. כן, אני מבין מה אני מחזיק ביד. רבותיי, מי שיודע שמחזיק ביד משהו גדול, הוא לא יעזוב אותו כל כך מהר. אם בכלל, הוא יגיד, תוריד את היד ואני לא אתן לך מה שיש לי ביד. אתה לא תקבל. כן, אני יודע מה אני מחזיק. כן, מה שיש לי ביד. אנשים לפעמים מתפתים, רבותיי, לעזוב תורה, לעזוב מצוות, לעזוב שיעורי תורה, לעזוב דערת משפחה, בכל מיני טענות. אח שלי, אתה יש לך מושג מה אתה עוזב? התורה נקראת תורת חיים. לעזוב את התורה זה לעזוב את החיים. לעזוב את התפילין זה לעזוב את החיים שלך. לעזוב כל דבר ולו הקטן ביותר, דע לך, יש לזה משמעות מרחיקת לכת בעולם הזה ובעולם הבא. אלו דברים שאדם עושה אותם בעולם הזה, הוא פירותם, אוכל פירותם בעולם הזה, קרן קיימת לו לעולם הבא. יש לך מושג מה זה הקרן הקיימת? לא, לא, קרן קיימת לישראל שותלים עצים. לא. יש לך מושג מה זה הקרן הקיימת? יש לך מושג לתפוס בראש שלך שנייה אחת, אם היו מראים לאדם את העולם הבא, שנייה אחת, לא היה חוטא כל ימיו. כל ימיו. להבדיל, אם שנייה אומרים לו את הגיהנום, גם לא היה חוטא כל ימיו. אבל לדעת, יש על מה ללכת. בן אדם יש מה להפסיד ויש הרבה מה להרוויח.